סבתא? כן. תשווה. חיי. שמונה נכדים. שמונה נכדים? אתה גם סבא? אני סבא לארבעה. לכמה ילדים? הנכדים? שלוש ואחד. איזה כיף שכולכן סבתו, זה מדהים. כל הכבוד, מחיאות כפיים. החופש הגדול התחיל, ואנחנו עם ארבעה דורות של משפחה אחת, רוזי, אליזה ושושנה והנכדים. גיא ונועם. את אימא שלה. כן. ואת אימא שלה. ואת אימא שלהם. נכון. מי הכי עוזרת לך עם הילדים, או שאף אחת לא? המטפלת. המטפלת. כל כמה זמן את פוגשת את הנכדים? פעם בשבועיים בערך, שאני עושה ארוחת שישי. רק פעם בשבועיים את רואה את הנכדים? לנכדים יש לך זמן? כן. ככה, ככה. תראה. מעבר לפעם בשבועיים זה לוחץ, זה לא נעים כזה שהם קופצים עם הנזלת וכל הדברים האלה. מה קורה? תן לי לך ללונה פארק. שאלה מאוד חשובה. סבתא, סבתא, אליזה תיקח אותך ללונה פארק. אנחנו עם עדנה ואורלי, אתם הקמתם גוף שנקרא סבתא לי. מה זה סבתא לי? סבתא לי זה חיבורים אישיים בין סבתות למשפחות שצריכות עזרה עם הילדים. תני לי לפשט את זה רגע. זה סבתא להשכרה? את חושבת שהסבתות היום חיות טוב מדי? לא מדי. לא מדי? טוב. אפשר תמיד יותר טוב. קשה להיות סבתא בימינו, אה? לא, אני סבתא שכותבת שירה. אה, סבתא שכותבת שירה. איפה סופרים שורים. מאיפה הסבתות גידלו את העניין הזה של ליהנות? מזה שהסבתות הקודמות לא נהנות. סבתות היום של ה-70, הן בנות 50, 45. מבחינת הרצון לקבל דברים, לראות עוד דברים, לנשום עוד דברים. אנחנו לא סובעות. אבל זה פוגע בנו, זה פוגע בנו, זה שאתם צעירות. זה לא פוגע בכם, אנחנו... זה על חשבוננו. זה לא על חשבונכם. זה כן. אמא שלי, היא צעירה. כן. היא עשתה את שלה. היא באמת נראה טוב וצעירה. ובדיוק, והיא עכשיו חיה את החיים. ולא בא לה להיות סבתא כל כך? לא. אוי. סליחה. הרי הסבתות מתחננות לנכדים. נכון. ותעשי נכד, ותעשי נכד, ואני רוצה עוד נכדים. ואחר כך הן נעלמות. איך אתה מגזים? להיות סבתא זה באמת תחושה נפלאה. כן. כי זה דרגות ככה של כבוד. ומצד שני, יש לזה הרבה מטלות שלא תמיד בא לי לעשות אותן. את עסוקה בעצמך, וזה על חשבוננו. מאוד עסוקה בעצמי. זה על חשבוננו. בסדר, אני גידלתי את הילדים שלי, ואתם תגדלו את הילדים שלכם. לא, אבל לך אימא שלך עזרה. נכון, אימא שלי, מה זה עזרה? אימא שלי גידלה את הילדים שלי. איך סבתא שושנה? סבתא שושנה זה דור אחר, היא הקדישה את חייה, והיא עושה דברים אחרים. זאת אומרת שסבתא שושנה היא באמת סבתא? וסבתא אליזה היא סבתא בדאווין. היא סבתא דור שלוש, מה שנקרא. סבתא דור שלוש. בגיל 61 יצאתי לפנסיה מ-40 שנות עבודה של פקידה. כן. ואז התחלתי לעלות על במות. הפכתי להיות סטנדאפיסטית. את גם סטנדאפיסטית? אין לי זמן. יופי, דבר חדש. זה שאני מצחיקה אותם, זה לא מספיק. סבתא זה סטנדאפיסטיות. תלכי לעשות מרק. פעם סבתא הייתה סבתא, הייתה עושה מרק, הייתה עושה אוכל, הייתה מטפל בנכדים, והיום הסבתא היא... הסבתא נוסעת להודו היום. כן, אלגנטית ובניינית. נכון, נכון, זה בסדר גמור. מצוין. זה בסדר? בסדר גמור. כי אחרת לא יהיה לך עסק. לא. אם אתם מתעייפים עם הסבתא שלכם, אפשר לזכור סבתא אחרת. מתאים לכם? אתה רוצה? מה אתה אומר? סבתא שעושה אוכל טעים, לא קונה מהחנות כמו סבתא שלך. אין תחליף לי. יש תחליף. לי אין תחליף, אני אגיד לך למה. 40-45 שקלים לשעה ויש תחליף. מאמי, אני מספרת להם כל ערב כמעט סיפור. גם סבתא אחרת יודעת לספר סיפור. לא, זה לא אותו דבר. אני אוהבת אותם, היא שכירה. מה זה, זה אותו דבר שכירה מה שסבתא? אתה יודע מה הסבתא להשכרה עושה? גם אוכל טעים, והיא גם משחקת איתך, והולכת איתך ללונה פארק, ואף פעם לא אומרת לך לא. מי זאת? יש סבתא שושנה. אני בסבתא כזאת. מה קורה אם הסבתא לא מגיעה? הם מפצים לחם שום? איך, מה שולחים כאילו במשלוח? איך נראה לך הרעיון של סבתא להשכרה? נשמע לי גאוני. גם ישנים שם גם? אם את רוצה. כן? כן. נשמע לי סטרית, תביא את הטלפון, אני אשמח. אז המסר שלנו להורים הצעירים זה לכו חפשו את החברים שלכם, נכון? לא נכון. זה המסר של הכתבה. לא, לא, לא. לא, זה לא.
זה לא. צריך לעזור להם. כן. הם זקוקים לעזרה. הם עובדים כמו חמורים, כן. אבל הם צריכים לתכנן איתנו. ללכת לחפש את החברים שלכם. לכו חפשו את החברים שלכם. לכו די, רדו מאיתנו. לכו חפשו את החברים שלכם ותסתדרו לבד. מה אנחנו, עבדים שלכם? להתראות. די, מספיק.